רוחות, גשמים, חום, קור וכו', אנחנו מקבלים את הבליה הטבעית, אז לפעמים נוצרים צורות שונות, נוצרות צורות שונות בסלעים, או כל מיני דברים מפהפיים, זה אחד, וכמובן החוף עצמו, המים, החיכוך המים, פעילות ארוכת שנים של תנועת המים, החיכוך יוצר בסופו של דבר מבצע שנות ה-70, שנה לפה, שנה לשם, החלה תנועת המים. כמו בארץ, זה גם כמו בארץ, זה בסדר. כמו בכל מקום שיש פוליטיקה שמעורבת בעניינים, ישנם עסקנים פוליטיים, עד שקם פתאום מישהו קצת יותר מתחשב באוכלוסייה. זה אחת הסיבות למה שם גם פחות מאוכלס. אם מישהו שוקל לעבור לפה, שערו בארץ. יותר קשה כאן מבחינה זו. עד שנת 1970, בירת חיתים הייתה חניה. חניה הייתה בירה עוד בתקופה הוונציאנית. גוזים דברים טעימים כאלה. עכשיו, הוונציאנים האירופאים שישבו כאן הכירו את המאכל הזה בקנדיה. קנדיה, וכדי, פה אני רומז לכם על דבר, קנדיה, אם ניתן לזה שם כינוי לזה, נגיד אולי קנדי. ואיך אומרים מתוקים באנגלית? קנדיס. ומפה בא המקור. אותו מאכל, הדבש עם היוגורט הטבעי, ויוגורט פה, חבל על הזמן, נהדר, הוא כמובן מצון ולא מבקר, עם אחוז שומן גבוה אמנם, אבל טעים, טעים, טעים. ואנחנו כמובן משתדלים ליהנות. אז מפה הוא גם כן, המקור הגיע. בכלל, יש הרבה דברים שקשורים ליוון, בין היתר יש גם מילים למשל שאנחנו משתמשים כל הזמן, ויש מצבים שאתם מדברים יוונית ואתם לא יודעים שאתם מדברים יוונית. יוגו. למשל... הוא אמר יוגו. אגו. מה זה אגו? אה? אגו. אני, ביוונית אני, זה אגו. כן. שפה חיה זו אותה שפה שמסוגלת לקלוט ולהתעדכן כל הזמן. ולכן היא שורדת הרבה מאוד. העברית למשל, אם היינו נשארים תקועים רק על פי האקדמיה ללשון, העברית הייתה נעלמת. אנחנו יותר ויותר משתמשים במילים לועזיות, ורק לשנים האחרונות הם הסכימו לקבל יותר את הסלנג, או מילים מתוך הסלנג. אני חושב שאחד הגורמים הגדולים לכך זה כמובן תופעת הגשש החיוור, שיצרו שפה עם מושגים שהם גדולים, גדולים מהכל הם היו. כדי להבין את הראש המקומי, קודם כל העסק הכי טוב ביוון לטעמי זה חנות לצבע לבן. הם צובעים הכל, בעיקר בכפרים אנחנו רואים את זה. התחלת, אוקיי, התחלת. דרך אגב, הזכרת פה את התחלת. תקופה עותמנית. למה צובעים את המשקופים והפתחים בכחול? עין הרע, ואיך זה הגיע לפה? זה הגיע פה עם העותמנים. המוסלמים, נכון. עכשיו, הם הצליחו לשכנע או גרמו לכך שהמקומיים צבעו את הבתים, את הפתחים בכחול. אבל הם ראו את זה אחרת. הם הביאו את הפטריוטיות שלהם בכחול והלבן. מה צבעי הדגל? כחול ולבן. אז אלה חשבו ככה ואלה עשו כך. במילים אחרות, העותמנים לא הצליחו להבין למה התכוון המשורר. פשוט... כחול ולבן. כן, נכון, אבל אני מדבר פה לגבי הספציפית, לגבי כאן, כל הקטע הזה של השינוי. המוסלמים, איפה שהם נמצאים. נכון. הנה חצבים, תסתכלו חצבים. נכון, יש פה אפילו חצבים. כבר אמרנו, אנחנו נמצאים באקלים ים תיכוני. הצמחייה דומה מאוד, אני לא רוצה להגיד מדויקת, מפני שלמשל, אחד מהעצים המפורסמים ביותר ביוון כולה זה עצי הדולב, אבל זה לא בדיוק הדולב שיש בארץ, זה אחד מהסוגים, אבל אותה המשפחה. כן, אנחנו נמצאים באותו אקלים. שוב, גם בבתים שאנחנו רואים כבר רעפים, שימו לב מימין, אתם רואים את הבית עם השפיצים האלה של הברזלים? כן. אוקיי, אני כבר אומר לכם, זה לא בית חדש. למה אני אומר את זה? ובכן, היה פה חוק פעם,
שבית שלא גמור לא משלמים את הארנונה, מה שאנחנו קוראים. אז כי הוא לא גמור בשיעור שפיצים. זה היה החוק. עכשיו, החוק, איך אומרים, יש גבול לכל תעלול, והחוק כמובן שונה. אבל נו מה, אנחנו עכשיו נעלה לגג לחתוך את השפיצים? חיינו עם זה עד עכשיו, נמשיך לחיות עם זה. יש להם... לא חשבו, לא יש להם מודעות לשימור. יכולים לראות כל הבתים האלה, הבתים מאוד ישנים עוד לפני החוק שחורש. יש להם מודעות לשימור. כן, הם משמרים, בדיוק. אגב, מה שאמרת עכשיו זה מאוד נכון. המודעות שלהם להיסטוריה, לשימור של בהחלט גבוהה מאוד, מאוד מאוד גבוהה. הייתה בעבר עיר הבירה, יש בה שדה תעופה, לא גדול כמו בהרקליון. בעבר היו גם צ'רטרים ישראלים לחניה ממש, זה היה יותר המטוסים הקטנים, אלה עם הוונטילטורים. פותרת אולי, ההיילייט שם, זה כמובן העיר העתיקה שאנחנו נהיה בה. שוב, אפשר לקבל, להתרשם במבנה הטופוגרפי של העיר, אתם רואים, מעט מאוד עמקים, ערוצים למיניהם, והערים ממש נושקים לים. אבל האי ירוק בסך הכל. גם משמאל. אגב, כל מה שאני אומר עכשיו יהיה במבחן בסוף. מה, מה? ריטו ביוונית. ביידיש. אפשר להעתיק? לא, לא בעתיקים. כדאי שתלמדו את זה היטב. יש כאלה שהולכים עם דגלים אחרים וזה. זה מין מקל הליכה מקופל, חלק מכם מכיר את זה. אבל אם תהיה בעיה, יש לי ספר כמובן. אבל זהו, זה הסימן. כשאתם רואים את זה, תדעו שזה אני נמצא. עוד דבר אחד, אנחנו לא נהיה לבד, ויכול להיות שתשמעו מאחרים מדברים על שעות שאינם תואמות למה שאני אומר. אז אתם תקובל באגן הים התיכון. למה בכלל, מה השימוש? קודם כל מזגנים כמובן לא היה. ואז בימות הקיץ החמים, וחם פה בקיץ, בימות הקיץ החמים, כמובן עולים למעלה, על הגג, שמים את המיטות, אבטיח, גבינה מלוכה, וכל מה שצריך, ויושבים ונהנים מרוח ערב קרירה, זה אחד. ודבר שני, ייבוש, כמו בהרבה מקומות. ייבוש של כל מיני ירקות, פירות, פלפלים למיניהם. אז יצאתי כבר. אוקיי. ביתי, תשתדלו להדביק את הקצב, למרות שחלק זה קשה. אוקיי, אנחנו נכנסים פנימה לעיר העתיקה. תימנעו בבקשה כרגע מהכניסות לזה. אתן לכם זמן, אם נלך מהר, נגיע לבית הכנסת, יהיה לכם גם זמן אחר כך לעזור לכלכלה המקומית. זהו. אתה מסתכל על זה.
שוב, השילוב של התקופות כולן, הכל ביחד פה, תקור. הלו. אני כבר מודע לזה שמצלמים אותו עם הזקן הזה. חייב. פי החוק. אחרת יעצרו אותי. אוקיי, בואו תתקרבו אליי רגע אחד, אחרונים שם. לא, בלבן. שימו לב, אנחנו נמצאים בנקודה... חבר'ה, תתקרבו אליי רגע אחד. אנחנו נמצאים בנקודה שבה יש לנו שילוב של תקופות. פה עברנו את החמה, מה שהיה פעם חמם הטורקי. ראיתם את הכיפות? תמיד תרימו את הראש טיפה מגובה החנויות. חמם היה. אוקיי, החמם. שימו לב, נסיעה. היום עם מוזיאון למיניהו, סגנון אחר, ידו מבנה, גם כן, עותמני, תראו את המרפסת. שוב, כל השילובים האלה, הכל אנחנו רואים פה בתוך העיר הזו היפה. ומה לזה מגורים? איפה למעלה? יאללה, תלמוד. רבותיי, שימו לב. אמרתי נקודת מפגש נוספת איתכם לפני שאנחנו עולים לאוטובוס. קודם כל, הנקודה הזו פה, המזרקה, אחת ויחידה. אוקיי? אנחנו פה, אני פה אפגוש אתכם בעשרה לאחת. אני זז מפה בעשרה לאחת ועולה ישר עם הרחוב הזה. נורא פשוט. שם יהיה הסבר. שימו לב, אחר כך הזמן שלכם, אחרי בית הכנסת, כל הנמל פה. בהמשך שם, תקיפה, היה מסגן של היאניצ'רים. היאניצ'רים אלה החיילים, הצבא של הסולטן, אוקיי? החטופים, נכון. למה חטופים? כי הם בעצם כילדים לקחו אותם כשבויים, הכשירו אותם במיוחד לצרכי הצבא. כן, כמו בהרבה מקומות, אבל הכשירו אותם במיוחד כילדים. והם היאניצ'רים, ואגב, את המושג להרוג טורקי ולנוח אתם מכירים, נכון? איפה זה בא? ובכן, הצבא הטורקי, צבא של היאניצ'רים, אלה היו אנשים קשוחים מאוד. וקשה היה, בתנאים של אז, של מלחמה אז, להתמודד איתם. ולכן, אמרו, כדי להצליח איתם, צריך להרוג אותם אחד-אחד. להרוג טורקי ולנוח. אחד התגייס לצבא הטורקי והאימא שלו אמרה תיזהר מאוד, תהרוג טורקי ותנוח. שם זה נוצר. בכל אופן, זה הגיע מפה, הגרסה שלי, הגרסאות האחרות. נתנו להם נחלות אחרי שהם עזבו את הסוהר. אוקיי, זה חלק כביכול שכר וכולי, אבל זה חלק מהעניין. כרגע אני דיברתי על המושג שאנחנו משתמשים בו אולי הרבה מאוד פעמים. בואו בבקשה, אנחנו הולכים. אחריי. הזכרתי כבר, מוקד הביקור שלנו בחניה הוא קודם כל בית הכנסת. מקווה שגם נגיע לשם בהתחלה. בית הכנסת שריד, או אפשר לומר אנדרטה לקהילה היהודית שהייתה כאן. היום חוץ מכמה ישראלים שעברו לגור בעיר, ופה ושם איזה שרידים, אין... אגב, מי שמשמר את הפרויקט הזה של בית הכנסת הוא דווקא לא יהודי. מישהו אחר, היא ככה בציניות מסוימת אומר שהוא תפס אחלה ג'וב ופרנסה לא קטנה, הוא איזון מתרומות רבות ואני מניח שזה עוזר לו גם לקיום היומיומי. הם גובים גם תשלום, לא מכם, זאת אומרת אתם כבר, זה כלול אצלכם, הם גובים תשלום על ביקור וכל השאר. שוב, חניה הייתה עיר מרכזית, בעיקר בתקופה הוונציאנית, ואתם תוכלו לראות, להתרשם מהמבנים. בכלל, יש שם שילוב מאוד מעניין, כשאנחנו נלך שם ברחוב, נלך לכיוון העיר העתיקה מהחניה של האוטובוס, אז נוכל להתרשם ולראות את השילוב של המבנים, של התקופות השונות. שוב למי שלא שמע, חניה, כ-80,000 תושבים. בעיניי העיר היפה ביותר בקריטים, אולי גם המעניינת ביותר.
אחד מהם זה אזור חניה, השני אזור רטימנון, השלישי אזור עיראק ליון, והרביעי אזור איירס ניקולאוס. איירס ניקולאוס נמצאת בצד המזרחי. יש רק עגלות ילדים. תקופה ונציאנית יותר, רואים לפי סגנון הבנייה של החומה. קטן הזה, אוקיי? יורדים, הולכים ביחד כולנו. איזה שעה פה? בשעה אחת. בריגוד חצלים ומולאים, today. אחנה בלעש. יש לנו מעריב באיזה מקום? מה? יש לנו מעריב באיזה מקום לקנות? לא, מה אתה רוצה שיתקבוע עליך שם? לא, אני רוצה לקנות איתות. יריאם, יריאם, בסדר, אתם יכולים להמשיך. הוא יעשה סלט, הוא יעשה סלט. איך אמרת שקוראים לך? לא הלכת, אברהם. אני מופיע אצלך בתמונות. זה מעניין. איך תוכל לשלוח לי אותם? הכנסת קטן מאוד. לכן אנחנו לא יכולים להיכנס כולנו יחד. יש שם בפנים קבוצה, עכשיו יצא. עכשיו נכנסת. נמתין. איך הם מתייחסים לבית הכנסת, החבר'ה המקומיים והזה? לא בשמחה רבה. הם אנטישמים מאוד? כן, אתה... זה לא מפריע שאתם, ההפך, זה משפר את ה... אופה, זהירות, מישהו כבר נפל במלון. תברך על זה גם, פלסטיק, כתוב בסידור. אפשר לברך? פורנית לא כל כך ידוע. היה גבר, אינני, אבל אנחנו פה. שכן ידע בשביל תאומות הלבנוניות, אני אכלתי שם פעם. אבל הם נשארו, הם עושות. איפה אתה רואה פינים? הנה. אולי היה בעיר אחר. תדעתי,
וככה זה בית כנסת, חמש מאין קהילה גדולה פה, רק חמישה אנשים יש. אבל לפני 44, פה בבית כנסת, פה, בחניה, יש ארבעה ילדים. ארבע אלף. ארבע מאות. ארבע מאות חמישים, ארבע מאות אנשים גרים פה בחניה. אין זה אריה פה, אריה יהודים. אזור יהוד. כולם מתו ב-44. עכשיו, פה בחניה יש רק חמישה אנשים. רק בזה יותר קשה, וזה בכנסת. נכון. גם בנבר. נכון. מניין יש, כל הזמן יש מניין, אבל... למה יהודים, הרי מתאים פה. באים הרבה תאים בכל אירופה. כל ערב שבת יש בינה, באים הרבה אנשים, באים יהודים בכל אירופה. ככה בראש השנה, בערב ראש השנה, ביום כיפור, בערב סוכות, גם בכל הסוכות. כל הזמן. אני יש כאלה, הרבה אנשים. ללך ביום כיפור פה, בפנים בבית כנסת, יש לי 60 אנשים. כל יום. כולם בעבר. יש ספרי תורה פה? אני יש שניים ספרי תורה. פה בפנים. אחד יש 400 שנה, היא באה בקיירו, באגיפט. עוד יש 250 שנה. בירושלים. איפה עזרת נשים? לעזרת נשים פה, עכשיו זה סגור למה אין גילה, אין אנשים וזה. מה, כל ערב שבת, אם מישהו באים הרבה תיירים, באים גם אורתודוקסים, גם... עם... כן. גבר, אתה רוצה עולה. היה פה שריפה, כן. When? מתי? מרגישים ריח. יש בינואר, זה שנה, טרוריסטים באים לבית כנסת פעמיים. עשיתי שפעת, הלכתי 1,200 ספרים בשפעת. אני לא אמתי בבית כנסת. פה זה נשאר. לעזרת נשים הולך, הכל, זה הכל חדש. בחוץ, גם לביבליות, יש עוד קצת עבודה שם. מי שרף? שניים אנגלים, שניים אמריקאים, ואחד פה בקריטים. ומה איתם היום? סליחה? הם יושבים בכלא היום? שלחו אותם לארץ ישראל. בחוץ יש גם מקווה. רגע, למה? מי עובדים פה, אם גרים פה בבית כנסת? אבל זה קהילה פה, ספרדים. He has right to be buried outside. אוקיי, הקהילה היא קהילה הספרדית. ארבעה קברים של רבנים שהיו כאן במקום, שתפקדו כאן במקום, קבורים כאן בחוץ. גם זה מקווה. יש מקווה, עתיק מקווה, 500 שנה, זה מקווה במים נטורליים, לא בגשם מים, מים טבעיים. אוקיי, רבותיי, בואו, נמצא. אנחנו מוכרחים לצאת. תודה. זה מכיר חביב, בסדר.
מאוד. נראית ככה גם כן. נצלם פה כל דבר. עכשיו. בואו בבקשה. שנייה. שמה, היה רוגטות ממש מעניינות. כן, כן. נראה איזה פה פעיל, אה? תבקש, הבנתי. יאללה. בוא לא מתקשר. הבנתי, זה שם. אנחנו בעצם עוברים עכשיו. אנחנו מסתובבים. אבל אל תלך לבד. שחר. הנה, אלה הולכים לסקי, אתה רואה? הולכים... אולי הם עברים? יאללה כפיין ריחד ואנשי הביטחון, תציגו לו את הכרטיס מנו ואת הצילום דרכון, ואז בנחת יורדים מדריכה המקומית שאיתנו. ואני רוצה להודות לכם על שאפשרתם לי לטייל איתכם. תודה רבה לכם, אני מקווה שנהנתם היום. שורש, בלובי הייתה לו איזה פגישה עם מישהו, אז לא יכול להתפנות לדבר, אבל רק שלום שלום. צבי ונגרפלר גר באפרת, כן. והוא היה לו את כיף לב, הוא יצא מזה. לימים, קלקל לו הבוילר, הוא על הגג בשביל לראות מה מקלקל לו שם, וכשהוא היה על הגג, קיבל אירוע. אירוע, הוא קיבל אירוע. אי אפשר היה להוריד אותו מהגג. המחפאה הוא מגן דוד, אי אפשר להוריד אותו מהגג, על הגג של הבית. במקום כך אני חושב שהוריד אותו, הוא הגיע לבית חולים. הוא קיבל אירוע נוסף בבית חולים. הוא נפטר משום שלא טיפלו בו, לא יכלו לטפל בו על הגג, לא יכלו להוריד אותו מהגג. כן, אז...
אני לא ידעתי שהוא בבית חולים. מי שביקר אותו צלצל אליי ואמר לי, צביקה ביקש שתבוא לבקר אותו בבית חולים. צלצלתי אז לרינה לברר איפה הוא שוכב, וסיפרה לי שהוא נפטר, שהוא קיבל אירוע ונפטר. היינו חברים טובים, מילדות. צלם עם מצלמה?